קום חמודי. מוליק, אין לנו זמן למשחקים עכשיו. צריך ללכת לגן. מודי, לא עכשיו. צא בבקשה. שמוליק. שמוליק. צא החוצה, אתה כבר לא מצחיק. טלי כהן, נכון? כן. בואי, תסבירי לנו מה קרה. חיפשתי אותו, לא בבית. לקחו לי אותו. רגע, רגע. בואי, נשתה כוס מים. יצחק, תמזוג כוס מים. אז עוד לא הצגנו את עצמנו, אני אברהם, זה עוזר שלי יצחק. איך אמרת שקוראים לילד? יעקב? לא שמוליק, אני רוצה אותו כאן איתי. טוב, בואי נעלה לחדר שלו. חלקם ברור, איך את מתארת אותו? כאן תמונה תעזור. תמונה יש לי בחדר. שמוליק בן 4.5, עיניים חומות, שיער חום, כמו כל ילד רגיל. ספרי לי מה קרה אתמול בערב. ערב רגיל. לקחתי את שמוליק מחוג ג'ודו, אכלנו יחד, והשכבתי אותו לישון. אחר כך צפיתי קצת בטלוויזיה והלכתי לישון. ובבוקר הוא כבר לא היה בחדר. לא שאלתי על הבוקר. ביקשתי רק ערב. ובעלך, איפה הוא? אני לא נשואה, ואין אבא. מה זאת אומרת אין אבא? אין אבא, מה לא ברור? אברהם, תראה מה מצאתי בשר כבישה. אתמול בלילה ירד לו דם מהאף אחרי המקלחת. את חושבת שעשו אותי באצבע? כזאת כמות של דם לא יצאת מהאף. ספרי לי בדיוק מה קרה אתמול בערב. אתה רציני? לקחו לי את הילד ואתה מאשים אותי? אתה לא מתבייש?
מה קורה פה? מי זה? זה השכן, חבר קרוב. שמוליק לא בבית. מה? מתי זה קרה? אל תדאגי, המשטרה תמצא אותו. אנחנו נעשה הכל על מנת להחזיר את שמוליק הביתה בשלום. אני בטוח בזה. אם אתם שמים לב למשהו חריג, תודיעו לנו מיד. אני אשאר איתה לוודא שהיא בסדר. תודה לכם. תודה תגיד כשנמצא את שמוליק. מה, שיש מכבי היום? לא, התכוונתי לטלי. אתה גם חושב שזה לא דמי אף? כן. אז כמה נגמר היום? 8. ממתי הוא לא בבית? באמת שאני לא יודעת. הדלת או החלון היו פתוחים? הדלת בטוח לא. אני נועלת אותה פעמיים בלילה. טוב שפעמיים ולא שלוש. סתם, סתם. אני סומך עלייך שאת יודעת לשמור עליו. ואני בטוח שנמצא אותו בקרוב. ונצא מהסרט הרע הזה. גם החלון היה סגור, אבל יכול להיות שהוא פתח אותו כי היה לו חם. מצטער, זה מהעבודה. הלו. מצטער, אני חייב ללכת. אחזור לפה כמה שיותר מהר. אל תדאגי, יהיה בסדר. תסתכל פה על הקלפים, לא יודע. זה... מה הולך כאן? יש התקדמות? חשודים? עוד קשה להצביע על חשוד בשל כמות הראיות, אבל יש קצה חוט. יש קצה חוט? אז מה עושים פה? איפה שמוליק? ולמה לעזאזל אתם באים בלי מידע חדש? לא צריך להתעצבן, אנחנו מבינים את המצב. עושים את הכל בשביל להביא את שמוליק הביתה בשלום. טלי, תביא רגע את המחשב. תחפשי את השם נועם ליפשיץ.
נועם ליפשיץ, הפדופיל הסדרתי, השתחרר מהכלא? מה זה קשור עכשיו? מה זה? מאיפה הבאת את זה? אני ראיתי אותו היום. אני חייכתי אליו במכולת. אחרי שהוא נתן לי מעין מבט ממושך כזה. מאיפה הבאת את זה, בני? מאיפה זה, בני? תענה לי! מהתיק של השוטרים. בתיק של השוטרים זה היה. זה הוא. שם שמוליק נמצא. אני הולך לעשות לו ביקור לילה. מפתיע. אני אחזיר לנו את שמוליק. טלי, הבית ריק. אני חייב ללכת לסופר. אחר שחגגנו לו המולדת? בטח. איך אפשר לשכוח? שבוע אחרי ששלי ואני רבנו. ישנתי פה על הספה הזאת. את זוכרת? איך אפשר לשכוח אותה? איזה מין אישה לא רוצה ילדים? תאמין לי, הכי טוב בשבילך שהבנת איזה בן אדם היא באמת.